שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 94, שמי ארז בטט, ולמי שמאזין ביוטיוב, והווידאו הזה ניגן באופן אוטומטי, ואין לך מושג מי אני ומה אנחנו עושים פה, אז כל יום רביעי אנחנו נפגשים בערב ומנגישים סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, שנקראת The Raw Material, התקשור של רע, חוק האחד. סדרת ספרי תקשור מאוד מאוד מעניינת וקצת קשה להבנה, אנגלית כזאת מורכבת, אז אנחנו מנגישים אותה כאן כל יום רביעי יחדיו, והחדשות הטובות הן שלאט לאט אנחנו מתקרבים לתרגום של הדבר הזה לעברית. יש פרויקט תרגום שמנוהל על ידי בחור מוכשר בשם יונתן, והוא ממש, זאת אומרת, היה כל מיני אנשים שתרגמו לאורך הזמן, וזה התווסף ככה לבנה אחרי לבנה, אבל עכשיו זה ממש מתהווה, ואנחנו כבר רואים את האור שבקצה המנהרה, לפחות לשלב התרגום, ובאיזשהו שלב, מן הסתם, אנחנו מתחילים את ההגהה, את שלב ההגהה. אז יונתן מחפש אנשים שרוצים לקרוא את זה בעברית ולהיות שותפים להגעה בעברית. אז כמה מכם יצרתם איתי קשר, העברתי אליו, כמה מכם יצרתם איתו קשר, מכירים אותו מהשיח הפתוח, אז אפשר ליצור איתי קשר ולהצטרף לקבוצה הזאת, זה כמובן בהתנדבות. אז זה בקשר לתרגום בעברית, וזה יהיה נהדר שיהיה לנו את זה בעברית, ואז לא תדקקו לי. אבל נראה, אנחנו עדיין נסיים את זה, נסיים את ההנגשה. נראה מי יסיים קודם. אני אסיים את ההנגשה באנגלית, או שהתרגום וההגעה יסתיימו קודם. נראה מה יהיה, אולי זה יהיה בבת אחת. דבר נוסף, זה פרק המאה. פרק המאה הולך להיות משודר, לפחות זה התוכנית, מאיזשהו מקום באור יהודה, שאחד חבר קהילה נדיב, מאפשר לנו לעשות את זה שם, בסביבה משרדית כזאת, אבל מאוד מאוד יפה. ואני מתכנן להביא את כל המערכת הזאת שאני רואה מולי ואתם לא, לשם, ויהיה כיסאות, ואנחנו נחגוג את פרק המאה. אז אני לא יודע בדיוק מתי זה יהיה, כי אנחנו יכולים לחשב, אנחנו פרק 94, זה אוטוטו, אבל מספיק שנפספס שבוע אחד, ואז נראה, שבוע הבא אני אטפל בדבר הזה ונחליט על איזשהו תאריך, ונעשה אותו. אז אם מישהו רוצה להצטרף אליו, תוודאו שאתם בקבוצת השיח הפתוח, או בקבוצת הוואטסאפ של חוקרים, אור יהודה או אור עקיבא, לא יודע, שואלים אותי פה. לא יודע, אני אברר ואני אגיד לכם, אני מופשטולוג, לא זוכר דברים מוחשיים. באיזה אור משהו? אור האחד, אור עקיבא, אור יהודה, לא יודע. אז תבדו שאתם באחת מקבוצות הוואטסאפ שלי, אם אתם לא יודעים איפה קבוצות הוואטסאפ שלי נמצאות, תלכו לבטט.com, תלחצו שם על קומיוניטי, על קהילה, ושם יש לינקים. דבר אחרון שאני רוצה לומר, זה, אני אגיד זה עכשיו, שבוע שעבר עשיתי לכם כזה כמו סרטוני פרסומת כאלה, למכללה, המכללה מתחילה שבוע הבא, מכללת אור האחד, והיו כאלה שאמרו לי שזה קצת השיח את דעתם, אז אני לא רוצה להשיח את דעתכם, אנחנו לא פה בשביל הדבר הזה, אז אני רק אציין שהמכללה מתחילה בשבוע הבא, ולמרות שכל ינואר זה חודש הצטרפות, תמיד טוב להצטרף מההתחלה, ומתוכננים שם דברים מאוד מאוד יפים, והרעיון במכללה זה, בניגוד למכללה הקודמת שהייתה מאוד מאוד תיאורטית, הפעם זה תהליך, זה מלווה אתכם בתהליך התפתחות תודעתי שהוא צמוד לעונות, והוא מניע דברים קדימה, אז אני מאוד מאוד ממליץ, ומקווה לראות אתכם שם. אז אם אתם כבר באתר שלי, אני לא יכול לעשות לעצמי ספוטלייט, כי אז אני מסתכל יותר מדי הצידה, ואז זה משגע את אחת מהמאזינות היקרות שתמיד דואגת לי. אז כן, אז שאתם באתר תלחצו גם על מכללה ותראו שם את העניינים. וזהו, בואו נתחיל. אנחנו ממשיכים היום בסשן 67. סשן 67 כבר מתקרב, מאוד מאוד מתקרב לכל הנושא של האבות טיפוס התודעה. להזכירכם, מסשן 71 כבר עשינו ככה את 71, 72, 73, 74, 75 כבר עשינו, ואז שם הפסקנו.
עם אבות טיפוס התודעה, זאת אותו אנחנו מתחברים לזה, אבל דילגנו על השלמות מ-56 עד 65. אז אני עוד אחזור. אבל יש לי איזושהי תוכנית שם, ולכן אני עושה את כל הדברים האלה בצורה כזאת. בסוף אנחנו נעבור על הכל. אבל אנחנו בהחלט מתקדמים, ועשינו המון, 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 המון. אז היום אנחנו בסשן 67. והסשן הזה, כמו שתראו, גם הסשן הזה וגם הסשן הבא, זה סשן ש... מה זה? רגע, יש לי פה איזה... הבנתי, סליחה. היה לי פה איזה בעיונת קטנה. הסתדרה, אתם עדיין שומעים אותי, נכון? כן, יופי. גם הסשן הזה, 67 וגם 68, were hijacked, נחטפו. השאלות היו בעיקר על התקפה, התקפה תודעתית, התקפה סייקיק אטק, התקפה שקרתה לקרלה בזמן הסשן או לפני הסשן. אז דון בסוף שאל את כל השאלות, כמעט את כל השאלות על ההתקפה. אז זה לא באמת מה שהוא תכנן לשאול. אז אנחנו נדבר הרבה על התקפות תודעתיות הפעם הזאת והפעם הבאה. וזה פשוט מה שהיה. אז בואו נצלול פנימה ונראה מה קורה. I am Ra. I greet you in the love and in the light of the one infinite creator. I communicate now. אני רע, אני מברך אתכם באהבה ובאור של היוצר האחד האינסופי. אני מתקשר עכשיו. או אנחנו. או I, הוא אמר I, זה אני. שואל דון, could you first give us the instrument's condition, please? האם אתה יכול לתת לנו את... מה המצב הכלי? מה המצב של קרלו? הוא תמיד שואל את זה בהתחלה. אומר לו, Ra, I'm Ra. The vital energies are more closely aligned with the amount of distortion normal to this entity than previous asking showed. The physical complex energy levels are somewhat less strong at this previous asking. Then at this previous asking, the psychic attack component is exceptionally strong at this particular nexus. כמו שאתם יודעים, יש שני סוגים של אנרגיה. ראיתי ששאלו היום בשיח הפתוח וגם עכשיו בצ'אט על כל הנושא הזה של vital energy, אנרגיה חיונית. יש שתי סוגי אנרגיה, אנרגיה פיזית ואנרגיה חיונית. יש אנרגיה נוספת שמגיעה מבחוץ, שדרך האינדיגו, אבל זה שתי האנרגיות שרה מתאר. כנראה אפשר להגיד שהאנרגיה שמגיעה דרך האינדיגו היא אנרגיה אינטליגנטית, או יותר נכון, אינפיננט, אינטליג'נט. אבל זה סוג של אנרגיה, כן? אז האנרגיה הפיזית היא אנרגיה שמניעה את הגוף. האנרגיה החיונית מניעה אותנו בצורה אחרת, והיא יכולה גם להניע את הגוף. אתם יודעים איזה שאדם ממש קלו כוחותיו, הוא זוחל כזה וכבר אין לו, הוא עומד למות, אז פתאום הוא רואה איזשהו נווה מדבר, אז פתאום הוא מקבל כוחות מחודשים. ברגע שהאנרגיה של הגוף נגמרת, ה-vital energy, האנרגיה החיונית יכולה, אפשר להשתמש בה לנושא הזה. קרלה, על מנת לתקשר, היא צריכה אנרגיה חיונית. אני חושב, אם אינני טועה, שדון ביקש מ... רע להגדיר אנרגיה חיונית. ראיתי את זה לאחרונה, אז בואו ננסה לראות אם אנחנו יכולים למצוא את הדבר הזה. בואו נראה. אם לא נמצא את זה בצורה מהירה, אני אעשה שיעורי בית ופעם הבאה אנחנו נראה את הדבר הזה. כן, הנה, זה ב-63.6. 63.6 זה אחד הסשנים שדילגתי. אז בואו אני אקריא לכם את השאלה הזאת, ונלמד מה זה vital energy. Could you give me, אז איך מצאתי את זה? חיפשתי define vital energy, כי אני זוכר שהשאלה נשאלה ממש במילים האלה. זה אחד הכוחות העל, אז אני לא זוכר שמות של מקומות ואנשים, אבל אני כן זוכר מלל. אז אני לפעמים ממש ממש קל לי למצוא דברים בחוק האחד, כי אני זוכר איך דון שאל אותם, או מה רענה, אני ממש זוכר את המלל. אז ביקשתי define vital energy, ולא, זה לא בדיוק היה define, זה היה definition of vital energy, ולחצתי על all, זאת אומרת שהוא ימצא לי את כל המילים, ולא רק מילה אחת, וזה באמת מה שקרה. אומר לו, I'm Ra, vital energy is the complex of energy levels of mind, body and spirit. Unlike physical energy, it requires the integrated complexes vibrating in a useful manner.
אני אקרא הכל ואז אני אתרגם. The faculty of will can, to a variable extent, replace missing vital energy, and this has occurred in the past work, in past working, as you measure time. In this instrument, this is not recommended. At this time, however, the vital energies are well nourished in mind and spirit, although the physical energy is in and of itself low at this time. ועכשיו, תודה לאל, זה היה ממש מזמן שלמדתי את זה, ועכשיו הכל מסתדר לי. אתם זוכרים שאמרתי לכם, אני חושב ממש לפני כמה שיעורים, אמרתי לכם שיש שלוש אנרגיות. אומרים לנו את זה גם בקבלה. יש לנו נפש, יש לנו רוח, ויש לנו נשמה. ואז למדנו על האנרגיות השונות, ורא אמר שיש רק שתי אנרגיות. אנרגיה שנכנסת מלמטה, ואנרגיה שנכנסת מלמעלה. אמרתי, טוב, אז כנראה טעיתי. אבל הנה, רא מסביר לנו, ועכשיו אני מבין את מקור הבלבול. שרא מסביר לנו שיש למעשה באיזשהו מקום שני סוגים של אנרגיה. אנרגיה פיזית, שהיא האנרגיה של הגוף, שאני הייתי מקביל אותה לאנרגיית הנפש, שזה מה שבקבלה כתוב, הנפש מניעה את הגוף. ואז מה שרא קורא לו אנרגיה חיונית, והאנרגיה חיונית, הוא אומר, הוא מכלול של האנרגיה של השכל, האנרגיה של הגוף והאנרגיה של הרוח, או הספיריט, mind, body, spirit. זאת אומרת שבאמת יש שלוש אנרגיות, תודה, שיש באמת שלוש אנרגיות. אבל כשאומרים vital energy זה כולל את האנרגיה הפיזית. Okay? זה מה שרא אומר פה, רא אומר האנרגיה החיונית, היא איזשהו מקבץ של אנרגיות של השכל, של הגוף ושל הרוח, אבל לא כמו האנרגיה הפיזית. היא דורשת, ככה אני מבין את זה לפחות, שהאנרגיה הפיזית היא חלק מהדבר הזה, יותר נראה. היא דורשת שהשכל, גוף, רוח יעבדו, ירטטו בצורה יעילה באופן יחסי. זאת אומרת, אם הם לא רוטטים בצורה יעילה, אחד מהם לא מתפקד, אז האנרגיה החיונית תהיה מאוד מאוד נמוכה. איך אומרים? Faculty, faculty בעברית. תרגמנו את זה בעבר. יכולת. היכולת של הרצון, כוח הרצון, אומר רע, ברמה מסוימת יכולה להחליף אנרגיה חיונית. והוא אומר, זה, זאת אומרת, אז כנראה שמה שהגדרתי קודם, שאמרתי לכם שבן אדם זוחל, אבל הוא רואה פתאום את הנווה מדבר, אז הוא זוחל, זה מכוח הרצון כנראה, כנראה האנרגיה החיונית כבר לא שם, זאת אומרת, אין לי מושג על מה אני מדבר. היכולת של הרצון יכולה להחליף, אומר רע, את האנרגיה החיונית, והוא אומר, זה באמת קרה עם קרלה, בזמני עבר, בתקשורים, הוא אומר, זה לא מומלץ. אבל בפעם הזאת הוא אומר, האנרגיה החיונית היא מאוד מוזנת גם בשכל וגם ברוח, למרות שהפיזיקל אנרגי לבל, רמת האנרגיה הפיזית, in and of itself, היא נמוכה. ומכאן אני מסיק שכשרא אומר vital energy, הוא מתכוון לשלושת האנרגיות, וכשהוא קורא physical energy, זה רק אחת מהאנרגיות שמרכיבות את ה-vital energy, ועכשיו הכל מסתדר לי. וזו הזדמנות טובה לציין ש כמו שאתם רואים, אני עושה טעויות ולא חסר. אז אם אמרתי פה משהו בחוק האחד, אל תקחו שום דבר כמובן מאליו או כאיזשהו, זה לא תורה מסיני. ואני הרבה פעמים מבין דברים בצורה כמו שאני רואה שהיא לא מי יודע מה נכונה. בסדר? אבל אני משתדל. אם אני רואה שטעיתי, אני מתקן. אז פה רא שואל נילה, אני מקווה שזה עזר. פה רא אומר שהאנרגיה החיונית של קרלה, היא חזרה לנורמל, לנורמלי שלה, ויותר טובה מהפעם שעברה. אבל האנרגיה הפיזית היא פחות חזקה מהפעם הקודמת. הוא אומר, ההתקפה, הסייקיק הטאק, ההתקפה המטאפיזית, היא מאוד מאוד חזקה בנקודה הזאת, בנקסוס, בצומת הזמן מרחב הזאת. ואז דון כמובן נכנס ומתחיל לשאול שאלות על ה-psychic attack. בוא נראה מה הוא שואל. הוא אומר, can you describe what you call the psychic attack component and tell me why is it strong at this particular time? למה, אתה יכול לתאר למה אתה מתכוון שאתה אומר ההתקפה ה... מטאפיזית, ולמה היא חזקה בזמן זה.
I'm Ra. We shall elect not to retrace previously given information, but rather elect to note that the psychic attack upon this instrument is at a constant level as long as it continues in this particular service. נתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, אנחנו בוחרים לא ללכת בעקבות אינפורמציה שכבר נתנו, אבל אנחנו נציין שההתקפה על קרלה היא קורית כל הזמן, והיא באיזושהי רמה קבועה כזאת, כל עוד קרלה ממשיכה בשירות הזה שהיא נותנת. כי הוא כבר הסביר לנו מלא מלא פעמים שזה הישות של אוריין מהממד החמישי שתוקפת, ולמה היא תוקפת, כל ההסברים האלה כבר היו וקרו, אז רע לא רואה צורך להסביר את הדברים שוב. וגם אנחנו לא רוצים שהוא יסביר את הדברים שוב, כי זה יתחיל לשעמם. אז הוא ממשיך ואומר ככה, Variations towards the distortion of intensity of attack occur due to the opportunities presented by the entity in any weakness. At this particular nexus, the entity has been dealing with a distortion which you call pain for some time, as you call this measurement. And this has a cumulatively weakening effect upon physical energy levels. This creates a particularly favorable target of opportunity, and the entity of which we have previously spoken has taken this opportunity to attempt to be of service in its own way. It is fortunate for the ongoing vitality of this contact that the instrument is a strong-willed entity with little tendency towards the distortion called among your people hysteria, since the dizzying effect of this attack have been constant and at times disruptive for several of your diurnal periods. However, this particular entity is adapting well to the situation without undue distortions towards fear. Thus, the psychic attack is not successful, but does have some draining influence upon the instrument. מה קורה פה בעצם? אומר לו רע, תקשיב, עכשיו אני ורוד מדי. אומר לו רע, תקשיב. חריגות או סטיות או שינוי לכיוון העצמה של ההתקפה קורות כאשר יש לקרלה חולשה כלשהי. זאת אומרת, בעצם רע אומר, ככל שאנחנו, שיש לנו איזושהי פגיעות מסוימת, אנחנו חשופים יותר להתקפות כאלה ואחרות, התקפות אנרגטיות. בצומת הזו, שהוא אומר נקסוס, הוא מתכוון צומת מרחב זמן. אוקיי? בצומת מרחב זמן הזאת, הישות מתמודדת עם איזושהי חריגה, אומר לו, שאתה קורא לה כאב, כי כאב זה בסך הכל חריגה, זה אשליה, הכל אשליה. היא מתמודדת עם איזשהו כאב כבר הרבה זמן. ולכאב הזה היה איזושהי השפעה מחלישה. כאב, אתם יודעים, שכואב לנו כל הזמן, אנחנו נהיים חלשים יותר ויותר, כי הוא לוקח לנו המון המון אנרגיה. והוא השפיע על האנרגיה הפיזית. אוקיי? השפיע על האנרגיה הפיזית. וזה יוצר a particularly favorite target of opportunity הוא יוצר, בגלל שהיא נחלשה ונחלשה בגלל הכאב, היא בעצם באיזשהו מקום נהייתה מטרה טובה, מטרה קלה, מטרה מועדפת על הישות הזאת, שכל הזמן שדיברנו עליה בעבר ותוקפת את קרלה, והיא באמת מנצלת את ההזדמנות כדי לשרת בדרכה. ככה רק קורא להתקפות אנרגטיות, משרתות אותנו בדרכן. והוא אומר, זה טוב שקרלה, זה ממש מזל שקרלה, היא בן אדם חזק, יש לה הרבה הרבה רצון, והיא לא נוטה להיסטריה, בגלל שכנראה הכאב שלה היה כל כך גדול, שיש לה ממש סחחורת. והוא אומר, התחושה הזאת של הסחחורת היא ממש קבועה, היא ממש כל הזמן שם, ולפעמים ממש ממש מפריעה במשך כמה וכמה ימים, אז זה שלא נכנס להיסטריה זה טוב. הוא אומר, אבל במקביל, היא מתאקלמת טוב למצב בלי חריגות של פחד, בלי פחד. אז ההתקפה האנרגטית היא לא צולחת, למרות שיש לה השפעה על רמת האנרגיה שלה.
בסדר? ולכן רע אמר לנו קודם שההשפעה של ההתקפה האנרגטית היא על האנרגיה הפיזית, בגלל שהיא למעשה מנצלת את העובדה שהאנרגיה הפיזית של קרלה נחלשה מפאת הכאב. אבל האנרגיה החיונית, דהיינו, הקומבינציה של האנרגיה הפיזית, האנרגיה של השכל והאנרגיה של הרוח, עדיין חזקה אצל קרלה. שואל דון, חגית ביקשה בצ'אט שאני כמה מילים על שלושת האנרגיות, נפש, רוח, נשמה, וואו. אני חושב שאני אשאיר את זה כאן ברק להגיד שעל פי הקבלה, כמו שאמרתי, הנפש מניעה את הגוף, רוח מניעה את הלב, ונשמה מניעה את השכל. בשבת לדוגמה, לכן אנחנו חשבים את השבתות, זה התפקיד שלנו כעם, יש יתרת נשמה, אנחנו גורלים יותר אנרגיה שכל, כי לא יוצאים לעבוד פיזית, אז כאילו, אז זה שכל. כן, נשאיר את זה בזה, כדי לא לסטות לכל מיני מקומות אחרים, אבל זה שלושת האנרגיות. זאת אומרת, למעשה גם לפי הקבלה, אנחנו מונעים משלוש אנרגיות שמרכיבות אותנו, זאת אומרת, השכל מונע מאנרגיה אחרת שהלב מונע ממנה. ומאנרגיה אחרת שהגוף מונע ממנה, וכן הלאה וכן הלאה. טוב, בואו נמשיך. I will ask if I'm correct in this analysis. We should consider that this entity making this so-called attack is offering its service with respect to its distortion in our polarized condition now, so that we may more fully appreciate its polarity, and we may appreciate and thank this entity for its attempt to serve our one creator in bringing us knowledge in, shall I say, a more complete sense. Is this correct? דון מנסה להבין פה כאילו את כל הקטע, כי אנחנו יודעים שאנחנו צריכים, אם ישות תוקפת אותנו, אנחנו צריכים לשלוח לה אהבה ואור וכל הדברים האלה. אבל כאילו דחילה, כי ישות תוקפת אותך, מה, שלח לה אהבה, ודון מנסה לשים במילים, הוא היה בן אדם מאוד מאוד הגיוני כזה, והוא מנסה לשים במילים את כל הרעיון הזה של איך זה עובד. וכאילו, דון תמיד יש לו איזושהי... כאילו, ככה אני לפחות מבין את זה, שהוא כל פעם שואל שאלות שמנסות להסביר לו את הרעיון הפילוסופי מאחורי הקטע הזה של כותביות שלילית וכותביות חיובית, ואיך אתה יכול ככותביות חיובית להעריך ולאהוב את הכותביות השלילית, למרות שהיא מנסה לעשות חרה, כאילו, זה לא מסתדר, זה סלטה, כן, סלטה במוח. אז הוא מנסה להבין פה, אז הוא בעצם שואל, אז בעצם תקן אותי אם אני, הוא מאוד מאוד לוגי, כן, אז הוא מתאר את זה בצורה לוגית, זאת אומרת, אנחנו יכולים להסתכל על הישות הזאת, שעושה את ההתקפה הזאת, שהיא מציעה לנו איזשהו שירות, כי רע אמר שהישות הזאת בחרה להציע שירות, אז כנראה דון מנסה להבין את השירות, מה השירות פה? אז הוא אומר לו, היא מציעה לנו איזשהו שירות, כדי שנעריך יותר את הכותביות שלה, כי ככה נעריך יותר את הבריאה כולה, ונוכל, באמת, אנחנו יכולים להעריך אותה ולהודות לה, על זה שהיא מנסה לשרת את היוצר, ומביאה לנו איזשהו ידע, שמרחיב לנו את התובנה, אוקיי? מרחיב לנו את התובנה של מנעד הכותביות ביקום, כזה, אוקיי? והאם זה נכון? האם זה השירות שהיא נותנת לנו? אומר לו רע, There is no correctness or incorrectness to your statement. It is an expression of a positively polarized and balanced view of negatively polarized action, which has the effect of debilitating the strength of a negatively polarized actions. כן. הוא אומר לו, אתה שואל אותי אם זה נכון. אין פה נכון ולא נכון במה שאתה אומר. מה שאתה אומר זה הבעה, זה משהו שישות מקוטבת חיובית, איזושהי פרספקטיבה של ישות שמקוטבת חיובית, והפרספקטיבה הזאת היא מאוזנת, איזושהי פרספקטיבה מאוזנת, שמסתכלת על הפעולות שמקוטבות שלילית, בצורה כזאת שמוציאה להם את הכוח. כי כשאתה מסתכל על זה ככה, זה מוציא להם את הכוח. Okay. אז אני לא יודע אם הוא כזה ענה לדון מה שהוא ביקש, אבל הוא פשוט אומר, אין לזה נכון, לא נכון, זה פרספקטיבה, זה הכל.
אז דון מנסה להבין יותר לעומק, הוא אומר, we should welcome the services of the entity who uses, and I will use the misnomer, you might say, of attack, since I do not consider this an attack, but an offering of service, and we welcome this offering of service, but we would be able, I believe, to make more full sense of the service if it were not physically disabling the instrument in a minor way. For a great physical ability, she would be able to be more to more appreciate the service. We would greatly appreciate if the service was carried in some carried on in some manner which we could welcome in even great love than at present. This, I assume, would be some service that would not include the dizzying effect. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הפרספקטיבה פה של דון היא קצת מוזרה לטעמי, אבל אני אגיד מה. הוא אומר, תשמע, אנחנו מברכים את השירות של האישות הזאת, כן? את ההתקפה הזאת. הוא אומר, אנחנו לא מתייחסים אליה בתור התקפה. כבר דיברנו פה בחוק האחד, שבאמת בספרים שלהם, הם קוראים לזה psychic greetings, אמירת שלום ולא התקפה. למרות שבתכלס זה התקפה, רק קורא לזה התקפה, אני גם רואה את זה ככה. אבל דון אומר, אנחנו לא מתייחסים לזה בתור התקפה, אנחנו מתייחסים לזה בתור הצעת שירות. ואנחנו מברכים על הצעת השירות הזאת, אבל היא מגבילה את קרלה, היא גורמת לה לכאב. אנחנו נוכל להעריך את השירות הזה יותר, אם הוא לא יגרום לה כאב. אז אנחנו כי אני לא יודע מה מנסה לומר פה, כן? זה קצת מוזר מה שמנסה לומר. כי כל הפואנטה של ההתקפה זה להחליש אותה. אבל הוא אומר, אם זה לא יחליש אותה, נוכל להודות יותר על ההתקפה. אוקיי? אז הוא אומר, מאוד מאוד נעריך את זה, אם ההתקפה תמשיך, אבל אם השירות הזה, סליחה, ימשיך, אבל באיזושהי צורה שנוכל להעריך אותו יותר, זאת אומרת, שזה לא יכאב לה, כן? ואולי אפשר שיתקפו אותה בלי שהיא תקבל סחרחורת. מה שהוא מנסה להבין, הוא ממשיך ואומר, I'm trying to understand the mechanism of this service by the entity that seems to be constantly with us. And I'm trying to understand the origin of this entity and the mechanism of greeting us. I will make a statement that is probably not only incorrect, but is a function of my extreme limitation in understanding the other densities and how they work. I am guessing that this particular entity is a member of the Orion Confederation and is possibly or possibly not incarnated in a body of the appropriate density, which I assume is the fifth, and by mental discipline he has been able to project a portion, if not all, of his consciousness to our coordinates, you might say, here. And it is possibly one of the seven bodies that make up this mind-body-spirit complex. Is any of this correct? And can you tell me what is correct or incorrect about that statement? ורא עונה, I am Ra, the statement is substantially correct. דון אומר, תשמע, אני מנסה להבין את המכניקה של השירות שהאישות הזאת נותנת, במילים אחרות, איך עובדת ההתקפה הזאת. ואני מנסה להבין את המקור של הישות, אוקיי? ובאיזה מנגנון הוא משתמש כדי לומר לנו את השלום הזה. אז הוא אומר, אני אגיד איזשהו משהו, וסביר לי איך שהוא לא נכון, בגלל שאני לא כך מבין איך ממדים האחרים עובדים, אבל אני מנחש שהישות הזאת היא מאוריין, מהקונפדרציה של אוריין, ואו שכן או שלא, יש לה גוף. היא נמצאת בגלגול, בגוף מסוים, בממד שלה, שאני מניח, אומר דון, שהוא הממד החמישי, ובאיזושהי צורה מנטלית, באיזושהי דיציפלינה מנטלית, משמעת מנטלית, הוא משדר איזשהו חלק, אם לא את כל התודעה שלו, לקואורדינציות שלנו, למיקום שלנו, כמו שאתה יכול להגיד, וזה אחד מהגופים, זוכרים שדיברנו על זה שיש שבע גופים, גוף אחד, שבעה גופים, לכל בן אדם, גוף אדום, גוף כתום, גוף צהוב, גוף ירוק, גוף כחול, גוף אינדיגו וגוף ויולט, סגול, הוא אומר, הוא משדר את אחד הגופים שלו מה שנקרא למיקום שלנו, האם זה נכון, והאם אתה יכול להגיד לי מה נכון ומה לא נכון במה שאמרתי, וראה אומר, מה שאמרת זה ברובו נכון, נכון באופן משמעותי.
אז דון רוצה עוד, רוצה להבין מה כן, מה לא נכון. הוא אומר לו, would you rather not give me information as to the specific of my statement? האם אתה מעדיף לא לתת לי אינפורמציה? כי הוא רואה שהוא לא ענה לו במלואו. ורא אומר, I am Ra, we did not perceive a query in further detail. Please re-question. הוא אומר, לא שאלת משהו ספציפי. הוא אמרת רק, תגיד אם זה נכון או לא נכון. אמרת, זה נכון ברובו. אז דון מפרט, הוא אומר, which body with respect to the colors does the entity use to travel to us? אם אתה אומר שזה, מה שאמרתי זה ברובו נכון, ואמרתי שהישות הזאת, אחד הגופים שלה מגיעים לכאן, איזה גוף? מבחינת צבע, איזה גוף מגיע לפה? אומר לו, Ra, I'm Ra. This query is not particularly simple to answer due to the trans-dimensional nature, not only of space-time to time-space, but from density to density. The time-space light, or fifth density body, is used while the space-time fifth density body remains in fifth density. The assumption that the consciousness is projected thereby is correct. The assumption that this conscious vehicle attached to the space-time fifth density physical complex is that vehicle which works in this particular service. Slicha. The assumption that this conscious vehicle attached to the space-time fifth density physical complex is that vehicle which works in this particular service is correct. אומר לו, תראה, אנחנו לא יכולים בדיוק לענות לשאלה שלך, כי זה מורכב, זה לא כזה פשוט, זה לא שכן, אני משתמש בגוף הלא יודע מה, האינדיגו שלי, והגוף האינדיגו שלי הולך למקום, זה לא עובד ככה, הוא אומר לו. הוא אומר, אי אפשר לענות על השאלה שלך בצורה פשוטה, בגלל שיש הבדלים בין הממדים, במעבר בין הממדים, וגם בהבדלים במעבר בין ה-space-time ל-time-space, בין רצף המרחב זמן לרצף הזמן מרחב. ולא רק שם, אלא גם מממד לממד. זאת אומרת, מהממד החמישי לממד השלישי. זאת אומרת, לא רק במעבר בין הרצף מרחב זמן לזמן מרחב, אלא גם במעבר בין החמישי לשלישי. הוא אומר, האור שקיים ברצף הזמן מרחב, או הגוף של הממד החמישי, זה מה שהישות הזאת משתמשת בו, לצורך ההתקפה, השירות הזה. אבל הגוף שלה שנמצא בספייסטיים, ברצף המרחב הזמן, נשאר בממד החמישי. ההנחה שהתודעה משודרת בצורה כזו או אחרת היא נכונה. וגם ההנחה שהישות הזאת היא נמצאת ברצף המרחב זמן בממד החמישי, והיא משתמשת בגוף שלה בצורה מסוימת כדי לעשות את השירות הזה, והגוף שלה נשאר שם, היא גם נכונה. Okay. אז בעצם הוא ענה ולא ענה. אני אסכם את מה שאני מבין ממה שהוא ענה, זה שיש ישות שנמצאת בממד החמישי, ויש לה גוף, יש לה ממש, זאת אומרת, היא ממש בגלגול. והיא משתמשת בתודעה שלה כדי לשדר דרך ה-time space, דרך הרצף הזמן מרחב, לשדר את מה שהיא משדרת לרצף המרחב זמן שלנו. ממשיך דון ואומר, I undoubtedly will ask very informal and poor questions. However, I was trying to understand certain concepts having to do with the illusion, I should say, of the polarization that seems to exist at certain density levels in the creation. And how can the mechanism of interaction of consciousness? It is a very difficult subject for me, and therefore I ask for your forgiveness for my poor questions. But it seems to me that the fifth density entity is attracted in some way to our group by the polarization of this group, which acts somehow as a beacon to this entity. Am I correct? דון מתנצל פה בצורה מאוד עמוקה, שהוא לא כך יודע מה לשאול, ושזה נושא שמאוד מאוד קשה לו לשאול, אז הוא מתנצל על הרמה של השאלה. אבל הוא מנסה להבין עקרונות מסוימים שקשורים באשליה, באשליית המציאות, ובכותביות שקיימת בממדים מסוימים, בבריאה, ואיך מכניקה, איך המנגנון של האינטראקציה בין התודעות השונות עובד,
ואז הוא אומר, רגע, הוא שואל, האם זה נכון שהישות הזאת מהמעמד החמישי נמשכת אלינו, בגלל שהקוטביות של הקבוצה שלנו כקבוצה היא, היא כמו איזשהו ביקון, כמו איזשהו קרן אור, או איזשהו, איך אומרים, ביקון בעברית. עמוד. כן, אפשר להגיד, ביקן. כמו איזה עמוד. ביקון זה כמו, זה יכול להיות משהו שמהבהב, איך נתרגם ביקון בעברית? בואו נראה, נראה מה גוגל אומר. מגדלור. מסועה. מגדלור, מסועה, סימן אש. זה איזשהו סימן, בדרך כלל משהו ש, ש, שבוער, שמאיר. ביקון זה, זה משהו שבדרך כלל מאיר. התרגום של המילה ביקון במקור זה a fire or light set up in a high or prominent position as a warning signal or celebration. מעניין אבוקה את... אולי, ארז, אבוקה. גם, כן. בתרגום ישיר כתוב פה מגדלור. אבוקה זה גם טוב. מעניין אותי מה האטימולוגיה. זה מגיע מ-old English beacon, sign, portent, and sign. West Germanic origin related to beacon בגרמנית, הבנתי. טוב, בסדר, מגיע מגרמנית, אמרתי לכם, אנגלית שפה סכיזופרנית, אלומת אור, הכל, הבנו את הפואנטה. אז הוא אומר, אנחנו בעצם בגלל הוויברציה שלנו, של הקבוצה, אנחנו למעשה מושכים תשומת לב, אנחנו כמו איזשהו אלומת אור, או כמו איזו מסועה כזו או אחרת, או מגדל אור. האם זה נכון? אומר לו, I am right, this is in substance, correct, but the efforts of this entity are put forward only reluctantly. The usual attempt upon positively oriented entity or groups of entities are made, as have we said, by minions of the fifth density Orion leaders. These are fourth density. The normal gambit of such a fourth density attack is the tempting of the entity or group of entities away from total polarization towards service to others and towards the agradin... אם גוגל לא יודע לבטא את זה, אז אני מרגיש טוב עם עצמי. בואו נראה מה זה המילה הזאת. Aggrandizement. מה זה aggrandizement? זה... אני חושבת שזה פאור. כן, פאור, תודה, זה יפה. כמו grand, משהו שהוא grand או grandiose או כל מיני, בסדר. Aggrandizement. The normal gambit of such fourth density attack is the tempting of the entity or group of entities away from total polarization towards service to others and towards the aggrandizement of self or of social organization with which the self identifies. In the case of this particular group, each was given a full range of temptations to cease being of service to each other and to the one infinite creator. Each entity declined these choices and instead continued with no significant deviations from the desire to for a purely other self-service orientation. At this point, one of the fifth density entities overseeing such detuning processes determined that it would be necessary to terminate the group by what you call magical means, as you understand the ritual magic. We have previously discussed the potential for the removal of one of this group by such attack and have noted that by far the most vulnerable is the instrument due to its pre-incarnative physical complex distortions. וואו, וואחד סיפור הוא מספר לנו פה, הוא אומר ככה. ברמה העקרונית אתה צודק שהכותביות שלכם הייתה כמו איזושהי משואה, אלומה, מגדלו, שמשכה את תשומת הלב. אבל אתה צריך להבין שהמאמצים של הישות הזאת הם נעשים בלית ברירה או בחוסר רצון. אוקיי? בדרך כלל, הניסיונות להציק לישויות בכותביות חיובית נעשות על ידי מה שנקרא פקידים זוטרים, minions, כאלה, מה שנקרא חיילים התוראים, של שנמצאים בתחילת הממד החמישי.
אבל אלה שמתקיפים אתכם, סליחה, המשרתים של אלה בממד החמישי, שהם למעשה בממד הרביעי. Okay? זאת אומרת, בדרך כלל, כשמתקיפים אותנו, מתקיפים אותנו ישויות שמכותבות שלילית בממד הרביעי, שהם למעשה המשרתים, משרתים את אלה בממד החמישי. זאת אומרת, מישהו בממד החמישי פוקד, ומישהו בממד הרביעי תוקף. והוא אומר, מה שנקרא plan of attack, ההתקפה, gambit, ההתקפה, תוכנית ההתקפה של ישויות כאלה מהממד הרביעי, זה בדרך כלל לפתות אנשים, ישות או קבוצה של אנשים, להתרחק מאיזשהו קוטביות מושלמת, קוטביות שלמה, לשרת אחרים על ידי זה שהם מפארים, סליחה, להתרחק משירות לאחרים שהוא שירות מלא, ויותר לכיוון לפאר את העני העצמי, או לפאר איזשהו ארגון, ארגון גדול יותר, שהישות הזאת שהם תוקפים אוהבת או מזדהה איתו, כן? זאת אומרת, איזשהו פיתוי כזה או אחר, של איזשהו משהו שהיית רוצה. ובמקרה של הקבוצה הזאת, אומר רע, כל אחד ואחד מהאנשים שבקבוצה, היה להם פיתויים כאלה עם הזמן, להפסיק לשרת את האחר, את אחד את השני, ואת השירות ליוצר האינסופי, וכל אחד מהישויות שלכם בקבוצה, דחיתם את, את הפיתויים האלה, להפסיק לשרת אחרים, והמשכתם בלי חריגות מיוחדות ומשמעותיות, מהרצון הזה, לשרת אחרים בצורה מלאה וטהורה. הוא אומר, באיזשהו שלב, הישות מהממד החמישי, שמה שנקרא מנהלת פה את העניין, קוראת לה, תדמיינו לכם, היא קוראת לה ישויות מהממד הרביעי, אומרת לה, נו מה, איפה התוצאות? לא הצלחתי לכסח אותם, לא הצלחתי. לא, לא, אנחנו לא מצליחים, מנסים, מנסים. אז נגיד זה שהבוס קורא לאנשים, נו מה, אין תוצאות. אז הוא צריך, טוב, כנראה שאני צריך לעשות זה בעצמי. אז זה בדיוק כמו שרע אומר פה, שהישות הזאת, בנקודה מסוימת, הישות הזאת ראתה, הישות ששולטת ב... בתהליכים האלה שהיו אמורים להפריע לכם, החליטה שהיא צריכה להתערב, ועשתה את זה בעזרת קסמים, כאילו ריטואל, דיברנו כבר על black magic, קסם שחור, ובאמת לעשות איזשהו קסם כזה או אחר שיפריע, וזה ההתקפה שקרלה חובה עכשיו. ורא אומר, מזכיר, שדיברנו בעבר על הפוטנציאל של ממש להסיר, להרוג אחד מכם על ידי איזושהי התקפה כזאת, ודיברנו על זה שבעבר שהבן אדם הכי רגיש והכי פגיע, זה הכלי, זה קרלה, בגלל החריגות הגופניות שהיא באה איתם לגלגול. Okay? זה כמובן מדליק את דון, אז הוא שואל ככה, הוא אומר, In order for the group, for this group to be fully in service to the Creator, since we recognize this fifth density entity as the Creator, we must also attempt to serve, in any way we can, this entity. It is possible for you to communicate with us the desires of this entity, if there's any in addition to simply seizing the reception and dissemination of what you can provide us for, you can provide for us, of that which you can provide for us. פה דון שואל, הוא אומר שאלה מעניינת, הוא אומר, אנחנו רוצים לשרת את היוצר כמה שיותר, וגם הישות הזאת מהממד החמישי, גם היא היוצר. אנחנו רוצים לשרת אותה. אז איך אנחנו יכולים לשרת אותה? האם יש דברים אחרים שהיא, אתה יכול בבקשה לתקשר לנו דברים אחרים שהיא רוצה, תשוקות אחרות שלה, שהן בנוסף להפסיק את, את התקשור הזה. כי היא כנראה חושב, הוא אומר, טוב, סבבה, תגיד לנו מה היא רוצה, נשרת אותה, סבבה, ניתן לה אהבה. אומר לו, I'm Ra. This entity has two desires. The first and foremost is to, shall we say, misplace one or more of this group in a negative orientation, so that I may choose to be of service along the path of service to self. The objective which must precede, with the objective which must precede this, is the termination of the physical complex viability of one of the group, while the mind-body-spirit complex is within a controllable configuration.
May we say that although we of Ra have limited understanding, it is our belief that sending this entity love and light, which each of the group is doing, is the most helpful catalyst which the group may offer to this entity. מעניין, כי הוא אמר שיש שני דברים שהיא רוצה. הבנתי. בסדר, הוא אומר כך. לישות הזאת יש שתי רצונות, שתי תשוקות. הראשונה והחשובה ביותר זה להסיר, להזיז אחד מכם, מישהו מהקבוצה הזאת, ולהפוך אותו לאוריינטציה שלילית, לקוטביות שלילית, כשהוא יבחר לשרת במסלול של השירות העצמי. אבל יש דבר נוסף שהישות הזאת רוצה, שזה מה שחייב לבוא קודם, שזה למעשה לסיים את החיים של אחד מכם. Determination of the physical complex viability, זאת אומרת, שהיכולות הגופניות של אחד מכם יסתיימו. כאשר המקבץ השכל גוף רוח, הוא נמצא באיזשהו קונפיגורציה נשלטת. אם אתם זוכרים, דיברנו על זה בעבר, שהם ניסו ממש לחטוף את קרלה, ככה לתפוס, היא הולכת לטרנס, ניסו לחטוף אותה, כי הם אמרו שאם הצליחו לחטוף אותה, אז למעשה היא מתה. בצומת המרחב זמן שלנו, הגוף שלה מת, כי החיבור שלה לגוף נקטע. ואז הם יכולים לתקוע אותה בסביבה שהיא סביבה של שירות, שירות לעצמי. ורם מוסיף, we say that although we of Ra have limited understanding, it is our belief that sending this entity love and light, which each of the group is doing, is the most helpful. הוא אומר, למרות, אנחנו רוצים לציין שאנחנו לא, הידע שלנו הוא לא, הוא צנוע. הוא אומר, יש לנו ידע מוגבל, אנחנו מאמינים, זה האמונה שלנו, שלשלוח לישות הזאת אור ואהבה שאתם כבר עושים, זה הדרך הטובה ביותר, הזרה הזאת טוב ביותר, שהקבוצה הזאת יכולה להציע לישות הזאת. זאת אומרת, אל תחפש דרכים לשרת אותה, פשוט תן לה אור ואהבה. אומר לודון, we find, I'm sorry, continue if you wish to continue with it. כנראה שהוא התחיל לדבר וקרלה ניסתה להמשיך לדבר, אז הוא הבין שרא עוד לא סיים. אז הוא אומר לו, סליחה, תמשיך בבקשה. ורא אומר, I am Ra, we were about to note that this entity has been as neutralized as possible in our estimation by this love offering, and thus its continued presence is perhaps the understandable limit for each polarity of the various views of service which each may render to the other. אומר, רק רצינו להוסיף שהישות הזאת, ניטרלתם אותה כמה שאתם יכולים בעזרת האור והאהבה שהצעתם לה, וזה שהיא נשארת איתכם ומנסה כל הזמן לתקוף, זה צריך להבין את זה, שיש פה איזושהי מגבלה, זה מגבלה מובנת לכל צד על איך אנחנו אמורים לשרת את הבריאה. במילים אחרות, אל תנסה להבין כל כך את מה שהישות הזאת עושה, זאת אומרת, דון כזה מנסה ממש לסדר הכל שכולם היו מרוצים, זה לא עובד ככה, לכל זה יש הגבלה, הגבלה בהבנה של מה שנקרא מדליק את הצד השני. אוקיי? אנחנו לא באמת מסוגלים להבין את זה. אז פה דון שואל שאלה פילוסופית מעניינת, הוא אומר, we have a paradoxical situation in that in order to fully serve the creator at this level, in a polarized section, you might say, of the creation, we have requests from those whom we serve in this density for Ra's information. In fact, I've just had one by telephone a short while ago. However, we have requests from, in this particular case, another density, not to disseminate this information. We have the Creator, in fact, requesting two seemingly opposite activities of this group. It would be very helpful if we could reach a condition of full, total, complete service in such a way that we were, by every thought and activity, serving the Creator to the very best of our ability. Is it possible for you to solve, or possible for the fifth density entity who offers this service to solve the paradox that I've observed? ואומר לו, it is quite possible. רא
דון אומר פה דבר כזה, יש לנו פה פרדוקס מסוים, אוקיי? כדי לשרת את היוצר ברמה הזאת, שאנחנו באמת באמת רוצים לשרת את היוצר, אנחנו רוצים לשרת אותו בכל רבדי הבריאה. ולמעשה יש לנו, אני חייב ללכת להביא מים, תסלחו לי, אז אני אמשיך לדבר. יש לנו בעצם בקשה משתי מקומות בבריאה. הוא מדגיש פה שמשתי מקומות בבריאה, מקום אחד שמבקש מאיתנו לעשות את התקשור הזה, ורוצה שנעשה את התקשור, והוא אומר לו למעשה, קיבלתי אפילו בטלפון, מישהו התקשר לה וביקש ממני בטלפון אינפורמציה לגבי התקשור, אז יש אנשים שמעוניינים בזה, והנה אנחנו נפגשים פה כל יום רביעי, ובאמת אוהבים את הדבר הזה, אז obviously זה שירת מישהו. ומצד שני הוא אומר, יש איזשהו חלק של היוצר שהוא רוצה שנפסיק, וגם אותו אנחנו רוצים לשרת. איך אנחנו יכולים לשרת את שתי החלקים האלה של היוצר? זאת אומרת, הוא קצת מפשט פה את העניין, כן? כי זה נכון, אבל כאילו, בסדר, אבל זה לא המשחק, כן? אז אם אנחנו מסתכלים על הכל בתור היוצר, הוא אומר, אנחנו רוצים לשרת גם את אלה שרוצים את האינפורמציה וגם את אלה שלא רוצים את האינפורמציה. זה פרדוקס. האם אתה או הישות הזאת יכולה ליישב לנו את הפרדוקס הזה? איך אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו משרתים גם את הישות הזאת, שלא רוצה שנמשיך את התקשור, וגם את אלה שכן רוצים את התקשור? כי אנחנו רוצים לשרת כמה שיותר. שאלה מעניינת. האם זה אפשרי ליישב את הפרדוקס הזה? ורא אומר, כן, זה אפשרי ביותר. בואו נראה. אז איך, שואל אותו דון, איך אנחנו יכולים ליישב את הפרדוקס הזה? Then how can we solve, then how could we solve this paradox? I am Ra, considered, if you will, that you have no ability not to serve the Creator, since all is the Creator. In your individual growth pattern appears the basic third density choice. Further, there are overlaid memories of the positive polarizations of your home density. Thus, your particular orientation is strongly polarized towards service to others and has attained wisdom as well as compassion. הוא מתחיל ככה, נותן פה איזושהי הקדמה. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, תסתכל על זה אם אתה רוצה שאין לך באמת דרך לא לשרת. אין לך דרך לא לשרת את היוצר, כי הכל זה היוצר. אז זה לא משנה מה אתה עושה. אתה משרת את היוצר. בזה שאתה לא משרת את הישות הזאת מהממד החמישי, אתה גם משרת את היוצר. בזה ששתיתי עכשיו מים, אני משרת את היוצר, כי אני גם היוצר. בזה שאני מעביר... הכל זה שירות של היוצר. אי אפשר לא לשרת את היוצר. אתם הולכים לישון, אתם משרתים את היוצר, כן? וכל הפואנטה של שירות היוצר, זה שאנחנו חיים כדי שהיוצר יחווה את המציאות דרכנו. אז אם היוצר חווה את המציאות דרכנו, אז אנחנו משרתים את היוצר בעצם העובדה שאנחנו חיים, כן? הוא אומר, בתבניות הגדילה שלך, האישיות שלך, מופיע פה, יש את העניין של הבחירה בממד השלישי. בממד השלישי אנחנו אמורים לבחור, או בכותביות חיובית, או בכותביות שלילית, או לשרת את החיים, או לשרת את עצמנו. זה בחירה, וחלק מהשירות ליוצר בממד הזה, זה הבחירה, זה עצם הבחירה, צריך לבחור. זאת אומרת, הוא כזה מנסה לרמוז לו, שאני חושב, שכל הפואנט הזה שרת את כולם, זה כאילו, גם הבחירה היא שירות, כן? הוא אומר לו, מעבר לזה, יש גם זיכרונות שנערמים של הכותביות החיובית של הפלנטה שממנה הגעת, כי הרי דון הוא נבד. אז האוריינטציה שלך מאוד מאוד חזקה, מקוטבת לכיוון החיובי, לשירות לאחר, וגם רכשה תבונה וחמלה בדרך הגדילה שלה. ואז הוא ממשיך ואומר, זה היה כזה הקדמה, הוא ממשיך ואומר, You do not have merely two opposite requests for service. You will find an infinite array of contradictory requests for information or lack of information from this source if you listen carefully to those whose voices you may hear. This is all one voice to which you resonate upon a certain frequency. This frequency determines your choice of service to the one creator. As it happens, this group's vibratory patterns and those of Ra are compatible and enable us to speak through this instrument with your support. This is a function of free will.
אני אתרגם ואז אני אמשיך, הוא אומר, אתה מסתכל על זה בצורה קצת בינארית, בצורה קצת דיכטומית. זה לא שיש לך פה שתי בקשות, בקשה אחת שכן תיתן את האינפורמציה, זאת בקשה אחת שלא. יש לך אין סוף של בקשות כאלה ואחרות לאינפורמציה ולא לאינפורמציה. יש, הנה, אני מנגיש פה את חוק האחד, אז כמובן שאנשים רוצים שאני אנגיש את חוק האחד, אבל אני בטוח שיש אנשים שמקווים שאני לא אנגיש משהו כזה או משהו אחר, או שאני מקווה שהוא לא ידבר יותר, אני דתי, אני מקווה שהוא לא ידבר יותר על העניין הזה או על העניין ההוא. זאת אומרת, יש אין סוף רצונות ובקשות. יש כאלה שמעדיפים, אנשים שלחו לי, מעדיפים שאני לא אקרא את האנגלית. יש כאלה ש... כל מיני, יש... רע אומר, יש אין סוף, זה ספקטרום אין סופי של רצונות לאינפורמציה או לא לאינפורמציה מהמקור הזה, מהאינפורמציה שאנחנו נותנים לך, אם באמת באמת תקשיב לאלה שאתה יכול להזין לקולות שלהם. אבל הכל זה בעצם קול אחד, כי הכל מתנקז לאיזושהי ויברציה אחת. זאת אומרת, אם יש הרבה אנשים בקהילה, לדוגמה, יגידו, ארז, תפסיק עם חוק האחד, לא רוצים יותר. אז אני אפסיק, כי זה מתנקז לאיזשהו חוק, לאיזשהו ויברציה מסוימת שאומרת לי, די. אבל אם רוב הקולות אומרים לי, כן, תמשיך, אז אני אמשיך, למרות שיש קולות שאומרים לי, תפסיק, כן? וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו מה שאני מנסה להגיד לו, אתה צריך להסתכל על הויברציה הכוללת. הויברציה הזאת מחליטה על הבחירה שלך, אוקיי? איך אתה רוצה לשרת את היוצר האחד, אוקיי? קרה שהויברציה של הקבוצה הזאת והויברציה של רע תואמות, ואז זה מאפשר לנו לדבר דרך הכלי הזה, בעזרת התמיכה שלך, וזה פונקציה של הרצון החופשי. ממשיך רע ואומר, A portion, seemingly, of the Creator rejoices at your choice to question us regarding the evolution of spirit. A seemingly separate portion would wish for multitudinous. A seemingly separate portion will wish for multitudinous answers to a great range of queries of a specific nature. Other seemingly separate group of your peoples would wish this correspondence through this instrument to cease, feeling it to be of negative nature. Upon the many other planes of existence, there are those whose every fiber rejoices at your service, and those such as the entity of which you have been speaking, which wish not only to terminate the life upon the third density plane of this instrument, which wish only to terminate the life upon the third density plane of this instrument. All are the Creator. There is one vast... מה זה המילים האלה שהוא מפגיז היום? Panoply. There is one vast panoply of biases and distortions, colors and hues, in an unending pattern. In the case of those with which whom you, as entities and as a group, are not in resonance, you wish them love, light, peace, joy, and bid them well. No more than this can you do for your portion as the Creator, as the Creator is, and it is, and your experience. רגע, תנו לי לקרוא את זה, כי אני... No more than this can you do for your portion of the Creator. הבנתי. No more than this can you do. For your portion of the Creator is as it is, and your experience and offering of experience to be valuable needs to be more and more a perfect representation of who you truly are. Could you then serve a negative entity by offering this instrument's life? It is unlikely that you would find this a true service. Thus you may see in many cases the loving balance being achieved, the love being offered, light being sent, and the service to self-oriented entity gratefully acknowledged while being rejected as not being helpful in your journey at this time. Thus you serve one Creator without paradox.
פה רע פותר לו את הפרדוקס. הוא מסביר פה מאוד מאוד בפירוט. זוכרים שאמרתי שהוא אמר לו, תשמע, יש פה מנעד של קולות. אז הוא נותן לו פה דוגמאות של הקולות. הוא אומר, חלק מהיוצר, שהוא בעצם אנחנו, שמח, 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 שאתה בוחר לשאול אותנו את השאלות האלה בכל מה שמדובר להתפתחות של הרוח, להתפתחות הרוח, התפתחות רוחנית. חלק אחר של הבריאה, אולי מקווה להמון המון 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 תשובות על שאלות אחרות, שאלות אולי שאתה לא שואל, כולנו יודעים, אנחנו קוראים את חוק האחד, ואנחנו אומרים, הלוואי והוא היה שואל את זה, והוא היה שואל את זה. נותן לו פה דוגמאות לרצונות שונים, למנעד העצום הזה של הרצונות, בהקשר של התקשור של חוק האחד. הוא אומר, יש עוד קבוצה שנראית שונה, קבוצה מאנשים על הפלנטה שלך, שהייתה מאוד מאוד רוצה שהתקשור הזה יפסיק, בגלל שמרגישים שהוא תקשור שלילי. אוקיי? זוכר שפעם שלחתי את חוק האחד לאיזה מישהו שחשבתי שיעוף על זה, או חזר מהם, לא, לא, זה לא טוב הדבר הזה, אל תסתכל על זה, כן? אסתכל על זה שתי דקות, כן? וזה משהו... בהרבה רבדים שונים של הבריאה, אומר לו רע, יש כאלה שכל תא ותא בהוויה שלהם שמח על השירות שאתה עושה. ובמקביל יש גם את הישות הזאת שדיברנו עליה קודם, שכל מה שהיא רוצה זה להרוג, לחסל את את החיים של אחד מכם על הפלנטה הזאת, של קרלה על הפלנטה הזאת. זאת אומרת, יש פה מנעד שלם של רצונות שקשורים בתקשור הזה של רוק אחד, וכולם זה היוצר. There is one vast panoply of biases and distortions. יש ממש מנעד שלם, מגוון עצום, עצום, אבל רק אחד של רצונות, של קבוצות, של אמונות, של חריגות, של צבעים וגוונים, בצורה שהיא בלתי נגמרת. במקרה של אלה שהוויברציה שלהם הם לא הוויברציה שלהם לא מקבילה לוויברציה שלך, כמו שהוויברציה שלנו מקבילה לוויברציה שלך, ולכן אנחנו עובדים ביחד, אבל יש הרבה מקרים שהוויברציה לא תואמת. במקרים כאלה אתה מאחל להם אהבה, אתה מאחל להם אור, שמחה, ואומר להם שלום. יותר מזה אתה לא יכול לעשות. אתה מנסה לשרת את הישות הזאת בצורה כזו או אחרת, אתה לא יכול לעשות יותר מזה מבחינת החלק שלך שמשרת את היוצר. בגלל שהיוצר בך הוא מי שהוא. והוא הניסיון שלך והחוויה שלך, וכדי שהחוויה שלך שאתה מציע תהיה בעלת ערך, היא צריכה להיות כמה שיותר ויותר ויותר מושלמת, וכמה שיותר משקפת בצורה מושלמת את מי שאתה באמת. אז באיזשהו מקום, אתן לך דוגמה קיצונית, אז אולי תציע את החיים של קרלה לישות הזאת מהממד החמישי, שואל אותו רע, אולי תציע לו את החיים של הישות של קרלה, זה גם ישרת אותו. אבל לא, אתה לא יכול לעשות את זה, סביר להניח שאתה לא תסתכל על זה בתור משהו שהוא באמת שירות אמיתי. למה? כי זה בלתי אפשרי. אז מה אתה עושה? אתה מסתכל... אתה צריך להסתכל על זה שבאופן כללי אנחנו מגיעים פה לאיזשהו איזון, איזון אוהב, בעזרת האהבה שאתה מציע, בעזרת האור שאתה מציע, והשירות שהישות הזאת מציעה. אתה אומר תודה ומבין אותה, אבל אומר לא תודה, או תודה ולא תודה, כי היא לא מסייעת לך כרגע במסע שלך, ואז ככה אתה משרת את היוצר, בלי פרדוקס. זאת אומרת, הרב אומר לו, זה לא פרדוקס, בגלל שיש פה איזשהו מנעד שלם, וזה בלתי אפשרי לשרת הכל, אתה צריך לבחור את מה שמשרת את ההוויה שלך באותו רגע. ולכן רע התחיל את ההקדמה הזאת, שהוא אמר, אתה מכותב חיובית, נקודה, והכותביות החיובית שלך,
היא מכריחה אותך לעשות את מה שאתה עושה, וזה הדרך היחידה שאתה יכול באמת לשרת את היוצר בצורה המלאה ביותר. דון ממשיך ואומר, this particular entity is able to create with its service a dizzying effect on this instrument. Could you describe the mechanics of such a service? אומר לו, טוב, סבבה, אבל תסביר לי רגע, איך הוא גורם לקרלה להיות סחחורת? איך הוא יכול לגרום לקרלה סחחורת ממרחק, מממדים אחרים? מה המכניקה? I'm Ra, this instrument in the small times of its incarnation had the distortion in the area of the otic complex of many infection which caused great difficulty at this small age, as you would call it. The scars of these distortions remain, and indeed that which you call the sinus system remains distorted. Thus the entity works with these distortions to produce a loss of balance and a slight lack of ability to use the optic apparatus. כן. הוא אומר לו דבר כזה, הוא אומר, תראה, קרלה, כשהייתה ילדה, היה לה חריגות, היה לה מחלות, היה לה בעיות שקשורות באוזן, עריק. כמו auditory, otic complex, זה האוזן, היה לה בעיות באוזן, היה לה הרבה הרבה זיהומים באוזן, שגרמו לה הרבה הרבה קשיים בגיל מאוד מאוד צעיר, ונשארו שם צלקות, והצלקות האלה הם חריגות מסוימות, אנרגטיות, וגם באוזן וגם במערכת הסינוסים, במערכת ה-sinus system, והישות הזאת מהמעמד החמישי יכולה לעבוד עם ה... עם הדברים האלה, עם הצלקות האלה מהילדות, כדי ליצור איזשהו חוסר איזון, וגם איזשהו חוסר יכולת לראות, להשתמש בחוש הראייה. זה מעניין, כי היום בבוקר קמתי, והרי יש לי הייתה מטושטשת, ממש מטושטשת, זה מעניין. לא שאני אומר שהותקפתי, אבל מעניין. זה הזכיר לי את זה. אז זה מעניין, זה מלמד אותנו, למעשה, שאם היינו חולים מאוד, שהיינו קטנים, הצלקות שנשארות, יש להם אנרגיה מסוימת ש... שאם תוקפים אותנו אפשר להשתמש בה. ממשיך דון ושואל. הוא התכוון יותר, פחות לטכני, הוא התכוון יותר לקטע של הקסם, ה-black magic. I was wondering about the magical, shall I say, principles behind the fifth density entity giving this service and his ability to give it. Why is he able to utilize these particle physical distortions from a philosophical or magical point of view? Well, נקודת מבט של הריטואל של הקסם, הקסם השחור. מה העקרונות מאחורי השירות הזאת? למה הישות הזאת יכולה להשתמש בצלקות האלה של קרלה? ברמה הפילוסופית, איך זה קורה? איך זה קורה דבר כזה? ברמה הפילוסופית או מנקודת פרספקטיבה של הקוסמות, איך זה עובד? I am Ra, this entity is able to, shall we say, penetrate in time-space configuration the field of this particular entity. It has moved through the quarantine without any vehicle, and thus has been more able to escape detection by the net of the guardians. אני אתרגם ואז אני אמשיך. אומר לו, האישות הזאת, הצורה שבה היא עושה את זה, היא לא עושה את זה ברצף המרחב זמן, היא עושה את זה ברצף הזמן מרחב. תזכרו שרצף הזמן מרחב זה רצף מקביל שנמצא במקביל לרצף המרחב זמן שבו אנחנו נמצאים. וזה הצד המטאפיזי שלנו. זאת אומרת שבצד המטאפיזי שיש לכם צלקות מילדות או איזושהי בעיה, איזשהו חולי או איזושהי אלרגיה או איזשהו זיהום, אז בצד המטאפיזי יש שם איזושהי ויברציה, בצד הקוונטי נקרא לזה, יש איזושהי ויברציה מסוימת והאישות הזאת מסוגלת ללכת לרצף הזמן מרחב ולעבוד עם, עם הצד המטאפיזי של החריגות האלה של קרלה, של הבעיות האלה. עכשיו הוא אומר, הישות הזאת הצליחה לעבור דרך הסגר, כי אתם זוכרים שיש סגר על כדור הארץ. אבל הוא אומר, הישות הזאת הצליחה לעבור דרך הסגר בגלל שאין לה כלי, אין לה
היא לא עברה בצורה פיזית, בגלל שהיא עברה רק לטיים ספייס, לרצף הזמן מרחב, ולא לרצף המרחב זמן. לא הייתה צריכה שום כלי, לא הייתה צריכה גוף. ולכן היא הייתה יכולה, היא הצליחה לברוח מהדיטקשן, מה... נו, מהשמירה. מה זה? מעקב, תודה. מהמעקב ומהשמירה של אלה ששומרים, הרשת, שהגארדיאנס, השומרים של ה... השומרים של ה... מערכת הפלנטרית שלכם עושים. ו... כן, מעניין. ממשיך דון, ממשיך רב ואומר, This is the great virtue of the, the magical working whereby consciousness is sent forth essentially without vehicle as light. The light would work instantly upon an untuned individual by suggestion, that is, the stepping out in front of the traffic, because the suggestion is that there is no traffic. This entity, as each in this group, is enough disciplined in the ways of love and light that is not suggestible to any great extent. However, there is a predisposition of the physical complex which this entity is making maximal use of as regards this instrument, hoping, for instance, by means of increasing dizziness to cause the instrument to fall or to indeed walk in front of your traffic because of impaired vision. The magical principle, shall we say, may be loosely translated into your system of magic, whereby symbols are used and traced and visualized in order to develop the power of the light. Well, זה הכוח, זה העוצמה של העבודה האנרגטית שנעשית על ידי קסם, the magic. התודעה, בריטואלים כאלה, אנחנו שולחים את התודעה בלי כלי, בלי גוף, אלא שולחים אותה בתור אור. והאור הזה עובד באופן אוטומטי ומיידי, לא באופן אוטומטי, אבל באופן מיידי, על ישות שהיא לא, לא מכוונת, ישות שלא, שנקרא, לא מדויקת, כן? איך על ידי suggestion, על ידי כוח ההצעה או ההשעה, זה נקרא כוח ההשעה, השעה בעברית זה suggestion, שמציעים לך משהו. לדוגמה, נותן רע, תראו איזה תחכום. הוא אומר, שולח לך איזושהי ידיעה שאין מכונית מגיעה בכביש. אז מה אתה תעשה? אתה תצא לכביש, לעבור את הכביש. כי אתה בטוח שלא ראית אוטו, כי אתה... כן, אין אוטו, אוטו לא מגיע. שולח לך תמונה של הכביש בלי מכונית, או שולח לך, לא יודע, איזשהו... תובנה כזאת שאין מכוניות, לא מגיעות מכוניות. אז אתה תצא ותידרס. הוא אומר לו, הישות הזאת, דהיינו קרלה, כמו כל אחד אחר בקבוצה הזאת, יש לה מספיק ידע ומשמעת ותבונה, מספיק התאמנה בדרכי האהבה והאור, שאי אפשר להציע לה דברים כאלה, אי אפשר להשי הרבה הצעות כאלה, הרבה פיתויים כאלה. אבל בגלל שלקרלה יש איזושהי, אני מתחיל להיות עייף, אז אני מתחיל, הקפיצה הזאת בין עונה לעונה קשה. בגלל שלקרלה יש נטייה, נטייה מולדת של הגוף הפיזי, והישות הזאת משתמשת בנטיות האלה, בבעיות האלה, בדברים האלה, בצורה מקסימלית. ובאמת, כל מה שקשור בקרלה, היא מקווה, לדוגמה, להגדיל את הסחרחורת שלה, ולגרום לה ליפול, או באמת ללכת ממש לתוך התנועה בכביש, בגלל שהראייה שלה מטושטשת. וזה הצורה, זה המכניקה שבה הם עושים את זה, זאת אומרת, הם לא מטשטשים לה את הראייה, או בהכרח משהו כזה, אבל רגע, אולי הם כן מטשטשים לה את הראייה, אז הם טשטשו לה את הראייה? כן, הם טשטשו לה את הראייה, מטשטשים לה את הראייה, ומגבירים לה את, את הסחרחורת, כדי שאו שהיא טיפול, או באמת תיכנס לכביש. אומר, העקרונות של הקסם, של המאג'יק, אפשר לתרגם אותם למערכת
שאתה מבין כקסם, איזושהי מערכת סמלים כאלה ואחרים, כנראה בממד השלישי, אנחנו עובדים עם סמלים, בממדים הגבוהים יותר, אנחנו לא צריכים, שאנחנו עושים טרייסינג, כאילו עוקבים אחרי סמלים, יוצרים אותם, או עם היד, או בדמיון, ועושים ויזואליזציה של הסמלים, כדי לפתח את הכוח של את כוח האור. כי האור מובע בסמלים, בכל מיני סמלים, ואנחנו יודעים, אפשר ממש ליצור כל מיני סמלים, על מנת לעשות ריטואל כזה או אחר. אז הוא אומר, זה משהו כזה. אפשר לתרגם את זה לדבר הזה. טוב, יש עוד הרבה, אז אנחנו לא נמשיך הכל היום. תנו לי לראות איפה מקום טוב להסיק, כי אני מרגיש שאני ממש מתעייף. טוב, בואו נחזור, בואו נעשה את זה עד 67-14. לא, 67-15, בסדר. Do you mean, שואל אותו דון, that, do you mean then, that this fifth density entity visualizes certain symbols? I'm assuming that these symbols are of nature where their continued use would have some power or charge. Am I correct? אתה רוצה להגיד לי שהישות הזאת מהממד החמישי משתמשת בעושה ויזואליזציה של סמלים מסוימים? אני מניח שהסמלים האלה יש להם איזשהו, שטבעם של הסמלים האלה הוא כזה שאם עושים את זה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, הם נטענים באיזשהו כוח. האם זה נכון? ואז אומר לו, I am Ra, you are correct. In fifth density, light is as visible a tool as your pencil's writing. הוא אומר, נכון, אתה צודק, אבל במד החמישי אפשר לכתוב בעזרת אור. אור זה, זה, זה איזשהו כלי שהוא נראה לעין כמו הכתיבה בעיפרון, בממד שלך. זאת אומרת, במילים אחרות הוא אומר לו, אין פה, זה לא כמו שאנחנו ממש מציירים סמלים. בממד החמישי הוא לא צריך ממש לצייר אותם בפועל, הוא עושה את זה כנראה בעזרת מדיטציה. ושואל אותו דון, then am I correct in assuming this entity configures this light into symbology that is what we call a physical presence? Is this correct? ואומר לו, הוא שואל אותו, האם אני צודק? אני מניח שהישות הזאת לוקחת את האור ועושה לו מניפולציה, קונפיגורציה, לאיזשהו סמל, למה שאנחנו קוראים, למשהו שהוא פיזי, לאיזשהו סמל פיזי, האם זה נכון? ורא אומר, I am Ra, this is incorrect. The light is used to create a sufficient purity of environment for the entity to place its consciousness in a carefully created light vehicle, which then uses the tools of light to do its working. The will and presence are those of the entity doing the working. אומר, לא, אין פה שום דבר פיזי, שום דבר לא נוצר ברמה הפיזית. תזכור שהישות הזאת עוברת רק ברצף הזמן מרחב, ברצף הזמן מרחב, אין שום דבר פיזי. אוקיי? האור שהיא משתמשת בו, היא משתמשת בו כדי ליצור תוהר סביבתי מסוים, כדי לשים את התודעה שלה באיזשהו, תקרא לזה כלי אור כזה או אחר, שאז משתמש בכלים של אור כדי לעשות את מה שהוא רוצה לעשות. זה רק הנוכחות והרצון, המיקוד, המיקוד הנוכחות בזמן והרצון של הישות הזאת, שעושה את הדבר הזה שהם נמצאים בשימוש. אז למדנו היום הרבה הרבה על איך עובדות התקפות אנרגטיות. אז מעניין, מעניין. אני עייף, אז אנחנו נפסיק כאן ואנחנו נמשיך בשבוע הבא. שאלות, הערות, הערות. היי ארז, זאת אביגיל. שלום. שלום, תודה רבה. הלא דבר, תודה לך. איזה יופי. טוב, תודה, תודה לכם. תודה רפי. תודה לכל השאר. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, או ביום שישי, עם המעט עובדיה אלשיך, למי שלומד איתנו ספר יצירה בימי שישי. תודה ולהתראות.